רק שיותר ויותר משפחות בוחרות בשבול את קורס 2011 עם נועה 124 כוח סוס, תיבת שישה הילוכים אוטומטית מתקדמת ובקרת שיעות כסטנדרט. שום דבר כבר לא מובן מעיניו. שבול את קורס 2011 מוכנה לעמוד למבחן ממול כל משפחתית אחרת. שהרכב אותו יותר ינצח. אל תבואו אלינו אם אתם רוצים תואר במנהל עסקים. תבואו אם אתם באמת רוצים להיות מנהלים. סגל המרצים והמנטורי במסלולי תואר ראשון ושני במנהל עסקים יכינו אתכם בצורה אופטימלית לקריירה בניהול. לפרטים חייגו 1-840-4090. המרכז ללימודים אקדמיים. קריירה לפני הכל. בדרך אל האושר של דני רובס. יאללה, שון בהצלחה, יש לך קהל, תנו לו מחיאות כפיים.